במרס 1979 זכה השיר הללויה בביצוע להקת חלב ודבש באירוויזיון שנערך בירושלים. לא רבים בעולם הנוצרי יודעים כי הללויה היא מילה עברית שפירושה הללו את אדוני. מקורה בתנ"ך, בו היא מופיעה 24 פעמים. ישוע ותלמידיו דיברו עברית או ארמית והיו יהודים לכל דבר. פטרוס, או בשמו המקורי שמעון בר יונה, ואחריו פאולוס, שאול התרסי בשבילכם, הם שהפכו את הנצרות לדת נפרדת כאשר ביטלו את חובת קיום המצוות. אבל המקור, כרגיל, הוא אצלנו. במדינות אנגלוסקסיות נהוג עד היום לקום בעת השמעת הקטע הללויה מתוך המשיח של הנדל. כי לפי המסופר, המלך ג'ורג' השני קם בהתלהבות כאשר שמע את הקטע הספציפי הזה. בשימוש יומיומי המילה באה לתאר תחושה של התלהבות או שמחה. הזמר היהודי ליאונרד כהן לבטח יודע מה משמעות המילה שהוא אומר. וברונו מארס אולי לא, אבל הוא בטח יודע למה הוא שמח. Hallelujah. 2000 שנה אחרי שהמילה הגיעה מכתבי הקודש העבריים אל הנצרות, היא הגיעה למקום הראשון באירוויזיון האירופי שנערך בירושלים, סוג של סגירת מעגל. Hallelujah.